בוקר טוב, הם מפורסמים ועסקנו בהם הרבה, דברי הרמב״ן שמעשה אבות סימן לבנים, וכל המעשים המתוארים באבות הם בעצם מהן שורשים או מעשים סמליים למה שיקרה בעתיד בתולדות ישראל. אבל מכל האבות מיוחד בנושא הזה יעקב. אצל יעקב אבינו ממש אפשר לראות בעין איך תולדות חייו תואמים את מה שעתיד להתרחש עם עם ישראל, וזה ברור כי יעקב מבין שלושת האבות הוא ישראל, הוא המבטא את ישראל, כאשר אין בו פסולת כמו באברהם וביצחק, ולכן בעצם כשאומרים מעשה אבות סימן לבנים, הבולט באבות בתחום הזה הוא יעקב אבינו. על כן עננו להתבונן היטב בתיאורים שהתורה מתארת על יעקב, ולבחון אותם לאור העובדה שחייו בעצם מייצגים את מה שירה יערה לעם ישראל לאורך ימיו. ואנחנו נעסוק בזה הרבה בעזרת השם, אבל הפתיחה היא בחלום, בהתגלות של יעקב. יעקב זוכה למספר גדול של התגלויות בימי חייו, וכאן אנחנו נתקלים בהתגלות הראשונה ליעקב אבינו, פעם ראשונה שהוא זוכה להתגלות אלוהית, ולכן באמת הוא גם מאוד מתרגש. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי עם בית אלוהים וזה שער השמיים. ברור שפעם ראשונה שאדם זוכה להתגלות של האלוה היא מרעישה מאוד ומרשימה מאוד. אז נתבונן בהתגלות הזאת ונראה מה התוכן שלה. לכן ההתגלות הזאת כוללת שלושה חלקים. הבטחה, ברית וחלום. בחלום, הוא חלום סמלי, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. האמת שלמרות הפירושים הרבים מאוד שיש על החלום הזה, הוא לא ברור. ודווקא בגלל שיש הרבה פירושים, סימן שהוא לא ברור. ויש כאלה שמתייחסים לסולם כסולם אישי שאדם עולה ויורד בו, יש מתייחסים כסולם לאומי שמבטא את הגלויות, יש ביטויים שונים, אבל מה הפירוש הדבר שהוא רואה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, הנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, זה לא ברור. מה המשמעות המלאה של החלום הזה? כמו כל חלום סמלי, הוא זקוק לפרשנות. והפרשנות של החלום הזה היא לא כל כך ברורה. אבל בכל אופן יש דברים שאנחנו יכולים לשאוב ממנו. האחד, שהסולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. כלומר שיעקב חולם על כך שהדרך, העבודה, ההתקדמות, היא ממוצב ארצה ועד השמיים. החיים של האדם או של האומה מתחילים במוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, יכולים להגיע עד השמיים. המדרש אומר שהסולם הזה היה סולם משופר. התחתיו בבאר שבע וראשו בבית אל, ואמצע שיפורו כנגד ירושלים. זה מתאים לגיאוגרפיה, כן, מדרום, מבאר שבע לבית אל וירושלים באמצע, באמצע השיפור. התיאור של ארצה כבאר שבע זה מובן, באר שבע אשל, מקום של אכילה, שתייה ולינה, באר שבע בכלל במקרא מתוארת כארצה, כמקום שיצחק זורע מהשערים ומוצא, זורע ומוצא מהשערים, הארץ, באר שבע. לעומת זאת, הראש בית אל, השמיים בית אל, שמו מעיד עליו, המקום שבו השם ניצב עליו.
אבל המפתיע הוא דברי החכמים, שירושלים היא כנגד אמצע שיפור. אנחנו רגילים לדעת שירושלים היא שער השמיים, לא בית אל. ומה פתאום חכמים מעמידים את ירושלים כנגד אמצע השיפוע של הסולם? לכאורה, כפי שהמסורת שלנו, ירושלים היא המקום שהיה צריך להיות ראש הסולם, לא אמצע השיפוע כנגד ירושלים. אבל חכמים רצו ללמד אותנו פה דבר גדול, והוא שבאמת התפקיד של ירושלים זה אמצע השיפוע של הסולם. התפקיד של ירושלים זה למצע בין הארץ לשמיים, בין באר שבע לבית אל. הסולם מוצב בבאר שבע, הראש מגיע לבית אל, אבל אמצע השיפוע כנגד ירושלים. ירושלים, קדושתה היא לא בזה שהיא בית אל שראשה בשמיים. קדושתה היא שהיא ממצעת בין האדם לבין שער השמיים. אמצע השיפוע כנגד ירושלים. כי הרי מה המטרה של המקדש? להיות בארץ, בבני אדם. ולכן האמצע השיפוע זה ירושלים. ירושלים היא המזגת בין העליונים לבין התחתונים. האלשך אומר שזה הייחוד של האדם. הרי מהו האדם? המלאכים הם בשמיים, בעלי חיים הם בארץ. האדם מוקם משני חלקים. חלק ארצי, חלק שמימי. אז מה המעלה הגדולה של האדם? שהוא מצליח לאזן בין הארץ לבין השמיים. הוא מצליח להיות אמצע השיפוע. אמצע השיפוע זה ההרכבה, האיזון בין הארץ לשמיים. האדם הוא לא מלאך שנמצא בשמיים. הוא לא בעל חיים שמתהלך על הארץ. הוא אמצע השיפוע. ולכן חכמים אומרים שאמצע השיפוע של הסולם כנגד ירושלים. דהיינו, הקדושה של ירושלים כוחה בזה שהיא ממצעת את השיפוע, מאזנת בין הכוחות הגשמיים לכוחות הרוחניים. כבר ראינו פעם שבקודש נמצא לחם הפנים, השולחן, יחד עם המזבח והמנורה. שולחן הוא מבטא את העולם ארצה, ארצי, לחם, מוצב ארצה. המנורה מבטאת את החוכמה והמזבח, את עבודת השם, וירושלים ממצעת, ממזגת בין הכוחות האלה. דבר נוסף שאפשר לראות בחלום הזה, זה שזה סולם. הגילוי הזה הוא גילוי חשוב מאוד. סולם עשוי ממדרגות. מדרגות זה טיפוס בשלב אחר שלב. מלמדים לאדם שהסולם בנוי ממדרגות, לא מקפיצות, אלא ממדרגות. זה דבר חשוב מאוד מבחינה חינוכית לאדם. אז אלה שני דברים שאפשר באופן שקוף לראות אותם בסולם. אבל מה התוכן הפנימי של החלום הזה, ולמה מראים אותו ליעקב כשהוא יוצא לדרך, שמלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, קשה לדעת, וכפי שאמרתי, עצם העובדה שיש פירושים כל כך שונים, מגלה שהעניין הזה סתום. יש אומרים מלאכי אלוהים, זה אומות העולם שעולים ויורדים, יש אומרים שזה ישראל עולים ויורדים, יש אומרים שזה ההשגחה והעבודה, כל מיני פירושים, והפירושים השונים מעידים שבאמת החלום סתום. אבל לעומת החלום הסתום הזה שצריך עוד ביאור חוץ משני הדברים ששאבנו ממנו, מובאת התגלות גלויה, ושם אנחנו יכולים להבין מה כתוב שם. בהתגלות הזאת יש שני חלקים, חלק אחד הברית, חלק שני ההבטחה. הנה השם ניצב עליו, ויאמר, לפי הפשט ניצב על הסולם, לפי המדרש ניצב על יעקב. אני אשר אלוהי אברהם אביך, אלוהי יצחק. זה ההתגלות הראשונה ליעקב, זה פעם ראשונה שנגלה לו אשר. הוא נגלה לו כאלוהי אבותיו, גם למשה רבנו בסנה, קדוש ברוך הוא אומר לו, אני אלוהי אברהם ויצחק, הוא מגלה את עצמו. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך.
והיה זרחה כעפר הארץ ופרצתה ימה וקדמה וצפונה ונגבה ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. ובכן, מה כולל החלק הראשון של הברית, של ההתגלות? הברית, הברית שנחלטה עם אברהם ועם יצחק, שהיא כוללת שני הדברים, הזרע והארץ. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. וחשוב מאוד, כי יעקב יוצא לחוץ לארץ פעמיים. פעם פה הוא בורח, פעם שנייה בגלל הרעב הוא יורד במצרים, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו שהוא ייתן לו את הארץ, את ארץ ישראל. הדבר השני של הברית הוא ברכת הזרע, ואז הרחה כעפר הארץ. אז אם כן, שני האלמנטים היסודיים של ברית אברהם ניתנים פה ליעקב. יעקב זוכה בו. זה חשוב מאוד, כי יש לנו גם את עשיו, שהוא זרע של יצחק. אבל הברית נחלטת עם יעקב, פה הוא מקבל את ההמשכיות של ברית אברהם, הזרע והארץ. ואמרנו כבר פעמים רבות, אבל צריך לחזור ולהגיד את זה, שתמיד הברית כוללת עוד אלמנט, מלבד שני הדברים האלה. ונברחו בך כל משפחות האדמה וזרעך. הקדוש ברוך הוא מבטיח ליעקב שמשפחות האדמה לא יראו בו אויב ושונא ופולש ופולש לארצם, אלא יתברכו בו, ישמחו שהוא יקבל את הארץ. בזכותו הארץ תפרח, וזאת הבטחה מאוד מאוד מעניינת, שתמיד היא מצטרפת לברית. כל פעם שמבטיחים לאבות את הארץ, את הזרע, מבטיחים להם שבסופו של דבר, ונברכו בך כל משפחות האדמה וזרעך, ואכן אנחנו מוצאים את זה אצל אברהם, שבני חת אומרים לו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. אנחנו מוצאים את זה אצל יצחק, כאשר מלך פלישתים אומר לו, ראו ראינו כי השם עמך. ואנחנו מוצאים את זה גם אצל יעקב, שהוא חונה ליד שכם, אז אומרים להם, מלך שכם אומר, אנחנו רוצים לכרות איתך ברית, ולברכו בך כל משפחות האדמה וזרעך. זה החלק הראשון. אבל להבדיל מכל ההתגלויות שיש בהם את כריתת הברית, פה אצל יעקב יש תוספת, שאיננה נמצאת בהתגלויות האחרות לאבות. והתוספת הזאת מיוחדת ליעקב, והיא חשובה מאוד לנו. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. יעקב מקבל פה נוסף לכריתת הברית, הבטחה מיוחדת. וההבטחה הזאת כוללת כמה חלקים. החלק הראשון, והנה אנוכי עמך. הפיתוי אומר, הפסוק אומר, עמו אנוכי בצרה. הנה אנוכי עמך. איפה שתהיה, תדע שהשם עמך. הנה השם ניצב. והנה אנוכי עמך. גם כשיעקב יורד למצרים, נאמר לו אותו ביטוי. אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי יעלך גם עלו. אנוכי ירד עמך מצרימה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא לא אומר לו, אני אעלה אותך במצרים. ולא, אנוכי יורד איתך למצרימה. וזה מה שכתוב פה, והנה אנוכי עמך, איפה שתהיה, בבית לבן, בבית פרעה, אנוכי עמך. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. זאת ההבטחה הראשונה, בעלת משמעות גדולה, כפי שנראה תכף. והדבר השני, ושמרתיך בכל אשר תלך. יש הבטחה מפורשת, שהקדוש ברוך הוא ליעקב, ששמירה. שלמרות המאבקים הגדולים שהוא עתיד לעבור בחייו, מבית ומחוץ, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שמירה, ושמרתיך בכל אשר תלך. הדבר השלישי, והשיבותיך אל האדמה הזאת, אתה תחזור לארץ ישראל. והסיכום, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. כן, החלק הזה הוא חשוב לנו מאוד, כי כפי שאמרנו, אם בכלל מעשה אבות סימן לבנים, המעשים של יעקב הם במיוחד סימן לבנים. יעקב מתייחד בסימן לבנים. ואם כן, יש פה הבטחה לא רק ליעקב האיש, אלא לעם ישראל,
שיוצא גם הוא לגלויות כמו יעקב, והוא זוכה בהבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח. א', הנה אנוכי אמא, הבאנו את הפסוק, אמו אנוכי בצרה. הדבר הזה הוא חשוב מאוד, מכיוון שהיו מחשבות והיו טענות, שברגע שישראל הפרו את הברית, השם עזב אותם. ועזבתים, כתוב בתורה, והיה לאכול. אז הוא יעזוב אותם, והם יהיו לאכול. והנוצרים הפכו את זה לטיעון המרכזי שלהם. שהקדוש ברוך הוא עזב את ישראל, ולכן הם גלו, ולכן הם נהרגים, ולכן הם נרדפים, כי השם עזב אותם. אבל הפסוק הזה סותר על פניהם, כי לא אעזובך. הקדוש ברוך הוא מבטיח, הנה אנוכי עמך, גם כשתהיה גלות, גם כשיהיה הסתר פנים, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא עוזב את עם ישראל, לא אעזובך, לא עזב אותך. במה זה מתבטא? ושמרתיך בכל אשר תלך. יש לדבר הזה שלא אעזובך גם משמעות מאוד מאוד חשובה, שכשאנשים מתווכחים עם ירמיהו, הם אומרים שהם לא חייבים לשמור מצוות. השם עזב אותם, הם עזבו את השם, השם עזב אותם, הברית הופרה. אז הם לא, הוא אומר את זה במשל, אישה שבעלה גירש אותה, הוא יכול אחר כך לבוא אליה בטענות, למה לא בישלת, למה לא הכנת לי, אתה גירשת אותי, מה אתה בא אליי בטענות? על זה אומר הפסוק, איך ספר קריטות אשר שולחה עמכם בו? איפה הגט שאתם טוענים שאני נתתי לכם? תראו את הגט. ולכן, הטיעון הזה שישראל לא צריכים לעבוד את השם כי השם עזב אותם, הוא לא נכון, כי לא עזבך, כי השם לא עזב אותם. הנה אנוכי בצרה, הוא לא עזב אותם. אז למה יש להם צרות? כי זה הסתר פנים, אבל זה לא עזיבה. לא עזבך. והדבר השני, ושמרתיך בכל אשר תלך. יש פה הבטחה של שמירה. מה פשר ההבטחה הזאת? הרי עם ישראל נרדף ונענש לאורך כל הדורות במצבים מאוד מאוד קשים. אנחנו מזדעזעים ובצדק מ-200 חטופים או מ-1,000 הרוגים, אבל מי שהתבונן בתולדות ישראל יראה שהמחזה הזה הוא לא חדש. מה היה במסעי הצלב? עברו נוצרים מעיר לעיר ושרפו את כל הילדים ביחד, אספו אותם, שרפו אותם והרגו אותם, מי שיקרא את התיאורים המזעזעים של מסעות הצלב. מה היה בימי התח ותת, גזרות תח ותת? עברו הטטרים האלה מכפר לכפר ושרפו את כל הכפר היהודי והשמידו. עשרות ומאות ואלפים, מה היה בגזירות וסיליוס באיטליה, הרגו, לקחו נשים וילדים, הכניסו אותם בתוך רחיים של גת, של ענבים, וקדשו אותם, כך מעיד עדות אחד מגדולי איטליה. הדברים נוראים שעברו בכל גלויות ישראל, זה לא דבר חדש, אנחנו אומרים בהגדה שבכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו. אז מה זאת ההבטחה הזאת, הנה אנכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך? ההבטחה היא שהאומה לא תחלה. שלמרות הניסיונות החוזרים ונשנים של כל העולם, לחלות את עם ישראל, כל דור ודור הודיעו לחלותינו, המזימה הזאת לא תצלח בידו. הם יחלו ועם ישראל לא יחלה. זה לא יעזור להם. כל הניסיונות של כל הגויים, מכל הצדדים, וחלות את העם, לא הצליחו ולא יצליחו. כי כתוב, ושמרתיך בכל אשר תלך. כלומר, הבטחת השמירה היא שמירה לאומה, שהאומה היא לא תכלה. לא יהיה מצב כזה שיצליחו להשמיד את עם ישראל. זאת ההבטחה השנייה, וההבטחה השלישית. והשיבותיך אל האדמה הזאת, שעם ישראל עתיד לחזור מהגלות לארץ ישראל, זה ברוך השם כבר ראינו בעינינו. והשיבותיך אל האדמה הזאת, אלא עזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברת לך. אז אם כן, הנבואה הזאת שפותחת את חייו של יעקב, היא כוללת לא רק כריתת ברית כפי שהיה עם אברהם ויצחק. אצלו היא כוללת תוספת מיוחדת. שמודעת למה שהוא עתיד לעבור,
להבדיל מאברהם ויצחק, יעקב עתיד לעבור חיים קשים ביותר בגלויות. יענו את זרעו במצרים, הוא יסבול מלבן, הוא יסבול מדינה ושכם, הוא יסבול בתוך בניו, הוא יעבור חיים מאוד מאוד קשים, כפי שהוא מעיד, מעט ורעים, מעיד שחייו היו רעים, ככה יעקב מעיד. והקדוש ברוך הוא בפתיחה לחיים הרעים האלה שהוא מתאר, מבטיח לו שלושה דברים, שתמיד הוא יהיה עמו, לא משנה איפה הוא ימצא, שנית, שהוא ישמור עליו, שלעולם הוא לא יחלה, לא יצליח, לא יסע ולא לבן לחלותו, ושלישית, שהוא יחזיר אותו לארץ ישראל. ואנחנו יודעים ששלושת הדברים האלה התקדמו ביעקב. וכפי שאמרתי, כל הדברים האלה הם גם לעם ישראל. גם עם ישראל עתיד לעבור בגלויות חיים קשים מאוד. האורח חיים הקדוש במקום אחד מתרגש, והוא אומר, מתאר את הסבל שהוא עובר מבני ישמעאל, והוא כותב שם, אשרי מי שלא ראה גלות ישמעאל. ככה האורח חיים מסכם שם, הוא לא ידע שהאירופאים יעשו עוד הרבה יותר גרוע ממה שעשו. אבל הוא כותב, אשרי מי שלא ראה גלות ישמעאל. הצרות שעם ישראל יעברו בגלות. ובכל זאת, השם יהיה איתם. איפה שהם יהיו, השם יהיה איתם. והדבר הזה שהשם יהיה איתם, כולל את ההבטחה, לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך עד עולם. ולא רק שהגויים לא יצליחו לחלות את עם ישראל, הם לא יצליחו לחלות את הקשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הקומוניסטים ניסו מאמצים עצומים, לא לחלות את ישראל, לא שהם לא הרגו מספיק, הרגו מספיק. אבל עיקר העבודה שלהם הייתה לנתק את הקשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, להשכיח מהם את שם השם. וכל הגויים, אנחנו רואים שאחרי כל הדורות, התורה פורחת מעם ישראל, מוכרים צעירים, יושבים ולומדים, הוויות אביי ורבא והרמב״ם והרמב״ן והרשב"א, מאיפה זה בא? מהבטחת השם, השם הבטיח. ומושו מפיך, בזרחה, זרע זרחה, עד עולם, נאום השם, עד עולם, אני זאת בריתי, זאת ברית. זה כלול, והנה אנוכי עמך, אני עמך, גם בגלות, גם בצרות, גם בכל מקום, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו, הוא איתנו. והדבר העיקרי מבחינתנו זה שתי ההבטחות האחרונות, הבטחה של שיבת ציון, שראינו אותה בעינינו, והבטחה על שמירת עם ישראל. יש הבטחה מפורשת שעם ישראל לעולם לא יחלה. ואף גם זאת, ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא געתים לחלותם, לאפי בריתי איתם. אף אומה לא תצליח לחלות את עם ישראל, למרות שמנסים בכל דור ודור. וזה דבר מעניין, אפילו אנחנו בחיים שלנו, בדור שלנו. כשהייתי ילד, אז דיברו על נאצר, אחר כך נעלם נאצר, אמרו, שני, עיראק, סדאם חוסיין, נעלם סדאם חוסיין, פתאום צמח איראן, אף פעם לא היה לנו, איראן לא הייתה אויבת שלנו, אף פעם, איפה הם צצו פתאום אויב חדש, הלך איראן, היה אשף, הולך אשף, היה כל פעם מישהו אחר, זה מה שכתוב בהגדה, שבכל דור ודור עומדים על אבן חלותינו, הם מתחלפים, כל פעם מישהו אחר, יוון, מדי, אדום, בבל, עומדים על אבן חלותינו, אבל הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, יש הבטחה שלמרות הניסיונות החוזרים ונשנים, שהראשון שבהם היה המן, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער והצקן, לא עלה בידם, לא הצליחו. ולכן הפסקה הקטנה הזאת שנאמרת ליעקב בראשית דרכו, היא בעצם נאמרת לכל עם ישראל, היא לא נאמרת ליעקב בלבד. והברית שנחלטת איתו, ההבטחה שהוא מבטיח, גורמת לו, מובטח, גורמת לו להתרגשות גדולה, ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, ויראה ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי עם בית אלוהים, וזה שער השם. יעקב אבינו מתרגש מאוד מהמראה שהוא ראה.
שמעתי מסבי, זכרונו לברכה, חם אהרון שווקה, שהוא דרש, הנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, זה המרכבה, אריה, כרוב, נשר. והנה השם ניצב עליו, זה על יעקב. חכמים אומרים, כתוב בנביא, שהרביעי, רגל רביעית של המרכבה זה אדם. אריה, כרוב, נשר ואדם. מי זה האדם? אומר ראשי, זה לקוח במדרש חכמים, אדם די יעקב, בזוהר זה מופיע כמה פעמים, אבל זה מופיע בראשי על התלמוד, זאת אומרת שהמקור של זה לא בזוהר, זה מקור מדרש. אדם די יעקב, יעקב הוא האדם שהשם ניצב עליו, זה ברור, השם לא יכול להיות ניצב על אברהם ויצחק שיצא מהם עשיו וישמעאל, אבל יעקב הוא רגל הרביעית של המרכבה, הנה השם ניצב עליו, על יעקב. שמעתי מסבי זכרונו לברכה שויקץ יעקב משנתו ויאמר אכן יש השם במקום הזה, אכן זה ראשי תיבות אריה כרוב נשר. אריה כרוב נשר ידעתי שיש במקום הזה, אבל אנוכי, אנוכי זה ראשי תיבות אריה כרוב נשר יעקב, לא ידעתי, לא ידעתי שגם אני חלק מהמרכבה של הקדוש ברוך הוא. ויראה, הוא פוחד, הוא רואה שעכשיו הוא חלק מהמרכבה, ואנוכי לא ידעתי, לא ידעתי שזה התפקיד שלי, להיות לשאת את מרכבת השם בעולם. עם ישראל יש לו משימה, הוא נושא את מרכבת השם, את הופעת השם בעולם. ויראה, הוא יראה, הוא רואה איזו משימה עצומה הוטלה עליו, שגם הוא רגל של המרכבה, ואנוכי לא ידעתי. ואז התברר לו שיעקב ובניו עם ישראל הם המרכבה של הקדוש ברוך הוא, לא רק המלאכים, לא רק אריה כרוב ונשר. עם ישראל בהופעתו לעולם הוא מרכבה על הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שבמהרה יתקיים בנו כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך בתוך ישועות ונחמות. אמן.